תודה שבאתם. אני רוצה היום, במסגרת הזמן שלנו, ללמוד קצת תורה ביחד מהספרות החסידות בעיקר, וגם קצת מהרב קוק, מהרב שגר, שכמובן הושפעו מאוד מהחסידות, בנושא של ארץ ישראל ויום העצמאות בחסידות. עכשיו, מטבע הדברים, כמו שאתם יכולים לנחש, רוב החומר הוא על ארץ ישראל וקדושתה. על זה יש הרבה מאוד מאוד, מספיק להרבה מאוד שיעורים בחסידות. על יום העצמאות עצמו יש מסיבות שונות, היסטוריות ודתיות ואחרות, הרבה פחות. אני אביא לכם כמה רמזים ואתייחס לכן מסמך אחד שהוא באמת חסידות מיום העצמאות, אבל זה יותר לקראת הסוף. ונשתדל לראות בכל זאת איזשהו המשכיות או התפתחות של כמה רעיונות שעברו לנו גם דרך הסיפור של המרגלים, חדר מרגלים, שזה מאוד מרכזי בכל היחס של התורה לארץ ישראל. אז ברשותכם אני פשוט אתחיל, אני אקריא מקור מקור, אסביר ואצה לפתח את הנושא. ובסוף, אם יש זמן, אני אשמח לענות על השאלות או לשמוע את ההערות שלכם שוב בצ'אט או בעופה בסוף. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל עם שפת אמת שהוא מהרבי מגור, הרבי השני מגור, מחנוכה תרפ"ש מ"ם א' ב-1880, אז הוא כותב ככה, מספר אחד. השלושה רגלים המפורשים בתורה הם תורה שבכתב, ויש נגד זה גם כן רגלים מתורה שבעל פה. Okay, זה אומר שיש לנו בעצם שלושת החגים של עלייה לרגל, פסח, שבועות וסוכות, בתורה, וכנגד כל אחד, גם בתורה שבעל פה, יש חג דרבנן שמקביל. עכשיו מתחיל לדבר על מהם המקבילות האלה. ולחיפן הוא מוציא עוד, מוסיף עוד נקודה, הם אורות המקבלים כדמיון אור הלבנה שהיא מאור החמה כידוע. כן, זה ידוע בקבלה שהאור החמה היא מקביל לתור שבכתב, למה שמשפיע, וזה מתקבל על ידי תור שבעל פה, שהוא כמו הצד הנקבי, כמו עם ישראל, כמו הלבנה. ומה מהן ההקבלות פה? חנוכה הרה מחג הסוכות, ופורים מחג השבועות. אוקיי? למה? אז חנוכה, שקשור לסוכות, בגלל שבספר מכבים כתוב שכשלא הצליחו באותו שנה לחגוג את חג הסוכות בבית המקדש, אז קבעו 8 ימים של חנוכה, לעומת הסוכות שלא הצליחו לחגוג, אפילו הסתובבו, עשו סוג של הקפות עם לא ארבעת המינים, אבל משהו במקביל, כדי לזכור את חג הסוכות. פורים כנגד חג השבועות, כי חג השבועות זה חג מתן תורה, ובפורים יש לנו את הגמרא המפורסמת במסכת שבת, הדר קיבלו בימי אחשוורוש. התורה שניתנה בהר סיני ניתנה בכפייה, הר כגיגית, כפה עליהם הר כגיגית, ואז עברו הרבה מאוד שנים שהמעמד של ההתחייבות של עם ישראל התורה הייתה בספק, עד שה הדר קיבלו בימי אחשוורוש מעבד הנס. אז גם פורים, כמו השבועות, הוא סוג של חג של מתן תורה. אוקיי, אבל הוא אומר, וזה פה הנושא שלנו, ומחג הפסח מקווים אנו להיות עוד, כמו שנאמר, כי מי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. אומר, אבל לפסח, יציאת מצרים, היציאה של עם ישראל מהגלות, וכניסה לארץ ישראל, זה עדיין אין לנו. מחכים שיהיה לנו חג מדרבנן, שיהיה מקביל לזה שיוצאים ממצרים ונכנסים לארץ ישראל, ואתם יכולים לתאר לעצמכם שלפחות עבור הציונות הדתית, זה רמז ברור ליום העצמאות. שהחג של יציאה מהגלות והגעה לארץ ישראל והקמת המדינה מקביל לחג הפסח שהיא החג של יציאה מהגלות. אוקיי. וזה נסיים לעת עתה עיסוק הישיר ביום העצמאות
ונעבור לעסוק בעיקר בעניינים שקשורים לקדושת ארץ ישראל, ובסוף נחזור שוב בנושא של יום העצמאות. אז אני רוצה להתחיל עם כמה קטעים מי השילוח, מי מורדכי יוסף מאישפיט, מאמצע המאה ה-19, מפולין. אז במספר 2 בפרשת לך לך, הוא אומר, אל הארץ אשר ארכה, ככה השם אומר לאברהם אבינו, לך לך ממולדתך, מבית אביך וכולי, אל הארץ אשר ארכה, על פניו ארץ לא נודע. תתחיל לאחד, כשתגיע לשם אני אגיד לך לעצור, בלי כל כך תיאור איפה זה בדיוק. מסביר מהשילוח. כי אברהם אבינו, עליו השלום, היה גדול תשוקתו לדע מקום דבקות חיותו אצל השם יתברך. בקיצור, הוא רצה להגיע למקום שהוא יהיה לו דבקות יותר חזקה עם השם. עד היכן מגיע? כי הוא יראה להגיע למקום הכי עוצמתי של הקשר הזה. ואמר לו השם יתברך, אל הארץ אשר ארכה, עכשיו הוא עושה פרשנות באמת מהפכנית לפסוק הזה, היינו, דבקותך היה במקום הנקרא אשר ארכה. זאת אומרת פה, אשר ארכה הופך להיות השם של המקום. איזה ארץ אני שולח אותך? ואיזה ארץ? הארץ שנקרא ארץ ארכה, אשר ארכה. האמת היא שאחר כך מצאתי שבספורנו, כבר מאות שנים לפני כן, הוא אומר משהו דומה. למה זה המקום של אשר ארכה? כי אין לו סוף, בכל פעם יתרבה לך יותר ויותר הערות האין סוף, ברוך הוא. זאת אומרת, אני שולח אותך למקום, שבמקום הזה אני מאוד מאוד מראה את עצמי, אני מגלה את עצמי לך, דווקא במקום מסוים, ובאיזה מקום זה, וזאת תמצא בארץ ישראל. זאת אומרת, השם פה בעצם אומר לו, שארץ ישראל גם נקראת, הארץ אשר ארכה, זה סוג של שם של ארץ ישראל, וזה באמת דבר מדהים. ארץ ישראל היא בעצם, כמו שראינו יודעים מהכוזרי וכולי, וגם מהרמב"ם, זה בעצם מקום הנבואה. אוקיי, יפה. עכשיו אני רוצה להתחיל כמה דקות להקדיש לנושא של המרגלים, חיית המרגלים, אחר כך המעפילים שניסו בכל זאת להיכנס לארץ ישראל בכמה מקורות, ואני מתחיל שוב במאה השילוח במספר 3. הוא אומר כך, וזה מפרשת שלח, זה מפרשת המרגלים. שורש ארץ ישראל הוא שמפורש בה הדברי תורה. בארץ ישראל יש דברי תורה בכל מקום, בכל דבר יש איזושהי התגלות של תורה. מה זאת אומרת? איפה הם? הוא אומר עכשיו, הדברי תורה נקבעים בדומם, מאוד נסתרים על הלבוש ולא יתראו. זאת אומרת, כשאני אומר שיש בארץ ישראל דברי תורה, זה לא רק שיש אנשים שיושבים שם ומעבירים שיעורים. זאת אומרת שיש תורה בתוך העצים, בתוך העלים, בתוך האבנים, בתוך רגבי האדמה, בתוך האוויר שמחכים, בכל דבר. יש איזשהו תורה במובן של התגלות אלוקית שמופיעה דווקא שם. אלא מה? צריכים להבין שהדברים שהם בדומם, שהם בדברים באבנים, ועצים ואבנים, הם מאוד נסתרים על הלבוש. זאת אומרת, כשאני מסתכל על אבן מארץ ישראל, אלא אם כן יש לי ראייה פנימית מאוד מאוד חזקה, אז זה נראה לי כמו אבן מכל מקום אחר. אני לא מרגיש את הקדושה של האבן הזאת, אני לא רואה את הדברי תורה החוקים כביכול בתוך האבן הזאת. אז הוא מוסיף ואומר דבר מעניין, כי גם בדברי תורה מפורשים לא נתראה על הלבוש עומק יקרותם, כי על הלבוש יתראו כעול ומסע. למה זה מפתיע אותך? אם תסתכל בדברי תורה, רגילים, תסתכל, תפתח את השולחן ערוך, תתחיל ללמוד הלכה, אופי אולי בגמרא, אז לא תמיד תרגיש שזה דבר קדוש ופנימי ועמוק. לפעמים זה יראה לך דבר טכני, דבר מאוד מאוד אפילו פרטני, אולי קטנוני אפילו,
פרטי פרטים של הלכה, ואני לא מבין איך זה מתקשר למשהו רוחני יותר גדול ויותר מרהיב, יותר משרה וכו'. אז זה קורה, אם זה קורה בתורה עצמה, אז כל וחומר, כשזה זה קורה כשהתורה נמצאת בתוך, בתוך דברי דומיין, בתוך העצים והאבנים של ארץ ישראל. אך המבקש מהשם, יתברך שיגלו עיניו יביט נפלות מתורתו, אז יראה שתוכם רצוף אהבה. ומישהו שעושה מה שדוד המלך כותב בספר תהילים, ומבקש נפלאות מתורתו, אחרי ששם יפתח לנו עיניים לראות את הדברים הנפלאים שבתורה, אז אדם יראה, אז יראה שאפילו דברי הלכה מלאים אהבה, מלאים קדושה. וגם הדברים, גם הדברים בארץ ישראל, גם העצים והאבנים ורבי האדמה והכל, אם בן אדם באמת רוצה לראות את זה, הוא מבקש ששם ייתן לו את, את, את העוצמה הרוחנית לראות את זה, ראייה פנימית, אז הוא יראה את הכל. וזו בדיוק הבעיה של המרגלים. הוא ממשיך, וכן המרגלים הסתכלו רק על הלבוש, והיה נראה שהוא ארץ אוכלת יושבה. אנחנו זוכרים שהם ראו לפי המדרש הרבה הלוויות שהשם עשה, אז אנשים מתו כדי שלא יגלו אותם וכו', והם מיד נתנו פירוש מאוד מאוד שלילי למה שראו, ואמרו שהיא ארץ אוכלת יושבה. ארץ מקום של מידת הדין, מקום קשה, מקום קשה לחיות בה. אלא מה, הם פספסו, כי הם הסתכלו רק בצורה חיצונית. אם היו מסתכלים בדרך עיניים פנימיות, היו רואים משהו אחר לגמרי. מה הם אומרים, אז הוא מסיים, בעומק יש שם דברי תורה מפורשים, ותחת הלבוש הוא רצוף אהבה. אז המרגלים בעצם, לפי מי השילוח, החטא של המרגלים הוא, שהם במקום להסתכל, להבין שהם אמורים להסתכל בעומק של ארץ ישראל, ולראות את הקדושה של ארץ ישראל, ואת התורה של ארץ ישראל, אז הם הסתכלו בצורה מאוד מאוד שטחית, וראו, כן, שהכנענים חזקים, יש להם צבא חזק, וכו' וכו', ולכן זה מקום שלא כדאי להגיע לשם, זה מקום מפחיד, מקום שהוא מסוכן, כן? כמו שחלק, אני יודע, חלק מהאנשים שם עכשיו מקשיבים, הם פעם היו עולים חדשים, אולי אפילו לאחרונה עולים חדשים, גם אני הייתי עולה חדש, ואנחנו זוכרים את השיח בחוץ לארץ. למה אתה רוצה לעלות? יש שם הרבה מיסים, יש שם מלחמות, ותצטרך לעשות מילואים, וקשה להתפרנס, וכו' וכו'. והרבה אנשים דיברו באמת נגד ארץ ישראל, במובנים מאוד מאוד שטחים, כי לא ראו את העומק של הטוב שיש פה. זה שוק, סוג של המשכיות של, של חיידי מרגלים, אני צר לי להגיד, אבל זה המצב. טוב, מה קרה אחרי שהקדוש ברוך הוא אמר שאנחנו לא ניכנס לארץ ישראל, שבגלל חיידי מרגלים שאי אפשר לסלוח, אפשר היה לסלוח חיידי העגל, וחיידי מרגלים, דיבת הארץ, על זה אין סליחה. ולכן השם הבין שהעם הזה לא מסוגל להיכנס לארץ ישראל, וכל האנשים שיצאו ממצרים, שיש להם עדיין מנטליות של, של עבדות, הם צריכים למות במדבר, ורק הצעירים ייכנסו לארץ ישראל. אז מה קרה אז? הייתה קבוצה שעל פניו חזרו בתשובה, ואמרו למשה רבינו שאנחנו רוצים בכל זאת, הבנו שטעינו, רוצים להיכנס לארץ ישראל, אנחנו קוראים להם המעפילים, אחר כך על זה נקרא המעפילים בזמן של העלייה, בזמן המנדט כמובן, והם לא הצליחו, ולמה לא? אומר על זה השפת אמת, אני חוזר על השפת אמת במספר 4, דברים מעניינים מאוד, הוא כותב, אחר שאמרו חטאנו וכו', אנחנו נעלה, מכל מקום לא נתקבל תשובתם, זאת אומרת, הם אמרו, למשה רבנו, אנחנו חטאנו ואנחנו רוצים עכשיו לעלות לארץ ישראל, אבל זה לא הצליח, לא נתקבל תשובתם. למה? ארץ ישראל שבחר לנו הקדוש ברוך הוא ברוך שמו, בוודאי היא הטובה לנו מכל הארצות. זאת אומרת, צריכים להאמין שזה מקום הכי הכי
טוב בעולם, לפחות בשבילנו. אם לא כן, לא, שם לא היה בוחר בנו את הארץ, כמו שהכוזרי מאוד מאוד כמובן מרחיב בזה. והמרגלים אמרו, ארץ אוכלת יושבה היא. הרמז, כי ארץ ישראל על דינה קיימה. הם התכוונו להגיד שארץ ישראל זה מקום של מידת הדין, מקום קשה. מקום שמיד אם יש בעיה דבר הכי קטן, עיני השם, הם מסתכלות על הארץ כל יום ויום, וזה לא מקום שיש הרבה מקום תמרון, מקום שיכול להיות מאוד מאוד קשה. עכשיו, בוא ננסה להבין שנייה את הראש של המרגלים, ללמד עליהם זכות. משה רבנו אמר להם, כמה שארץ ישראל זה מקום טוב, זה ארץ, זבת חלב ודבש, ארץ טובה מאוד מאוד, וכל מיני דברים יפים מאוד, ומגיעים לשם, ומה הם רואים? הם רואים מקום קשה, רואים מקום עם ענקים, רואים מקום עם מבוצר, רואים מקום שכנראה לא מרגישים מיד שזה מקום מאוד נוח לגור שם, לחיות שם. אז מה אמורים לעשות? אנחנו בהלכה אומרים, אינו דומה שמיעה לראייה, זאת אומרת, ראייה הזאת זה יותר חזק, כשאני רואה משהו בין עיניים שלי, אז אני מאמין בזה. אז מה רצינו מהמרגלים האלה? איך הם היו אמורים לפתור את הדיסוננס הזה בין מה שאמרו להם ובין מה שהם ראו ביניהם? אז פה אומר שפת אמת דבר מדהים. באמת, ארץ ישראל אין כל אומה יכולה לקבלה, רק בני ישראל, ולהם מתהפך מידת הדין לרחמים. זה אומר שני דברים. באמת, ארץ ישראל זה מקום קשה, וזה לא מקום לאומות אחרים. ואנחנו יודעים, הרמב"ן כבר מדבר על זה, חז"ל כבר, אפילו במדרשים מדברים על זה, אחרי שארץ ישראל, שעם ישראל יצאו לגלות, אז הארץ לא כל כך קיבלה אומות אחרים, לא הצליחו להתיישב שם, וכבר מפורסם שמרק טוויין כתב על זה ב-Innocence Abroad, אחרי שהוא ביקר במאה ה-19 בארץ ישראל וכולי, אבל מה? לבני ישראל מתהפך מידת הדין לרחמים. זאת אומרת, המרגלים היו צריכים להגיד, נכון, עכשיו זה נראה כמקום קשה, אבל אם השם רוצה לשלוח אותנו לפה, אז כנראה שלנו זה יהיה מקום יותר נעים, יהיה יותר מקום, יותר מכיל, יותר יפה, ונוכל פה להתבסס. אבל הם לא עשו את זה, הם פשוט נשארו תקועים במה שהם ראו באותו מקום. והמרגלים חטאו בזה שיראו מפני המידת הדין השולט בארץ. אוקיי, אז למה בכל זאת, כשעל פניו אנשים מעם ישראל רצו לחזור בתשובה ולהיכנס לארץ ישראל, למה זה לא הצליח? הוא אומר אחר כך, כששבו בתשובה ואמרו נעלה, הייתה כוונתם לקבל דין שמיים, אף על פי שלא היה טוב בעיניהם. זאת אומרת, הם חזרו בתשובה ברמה מאוד מאוד נמוכה. התשובה שם הייתה בערך להגיד, טוב, מכל מקום, בין כך ובין כך אנחנו הולכים למות. אם אנחנו לא ניכנס לארץ ישראל, נמות פה במדבר, אז אין לנו מה להפסיד. אז כנראה מקום גרוע, אבל נשתדל להיכנס לשם, וזהו, אין מה להפסיד כבר. אומר השילוח, ובזה לא בחר השם, רק שהיה להם להאמין שהוא מקום הטוב להם מכל הטובות, הם היו צריכים באמת לחזור בתשובה מאהבה, בוא נגיד ככה, אבל לא מהירה כזאת, וזה לא היה מספיק לשנות את הגזרה, ואחר כך ראיתי גם שבמשך חוכמה, לרב מאיר שמחה מדווינס כותב משהו גם דומה לזה. אז נמשיך עוד קצת עם הרגלים, אומר, מובא בשם רבי נחמן מברסלב, מספר 5, בלקוטי עצות, על ארץ ישראל, הוא אומר, אי אפשר לבוא לארץ ישראל, כי אם על ידי ייסורים. זאת היא כמובן אמירה המפורסמת של חז"ל בגמרא, אבל השאלה תמיד, מה הם בדיוק הייסורים האלו? יכול להיות שכל אחד, אולי כל עולה חדש או עולה ותיק, שהוא זוכר משהו שהיה קשה לו, שהיה צריך להתגבר עליו כדי לעלות ארצה. אומר רבי נחמן משהו מפתיע, העיקר ייסורים הם המונעים הרשעים מוציאי דיבת הארץ. זאת אומרת, אם הזכרנו לפני כמה דקות, שיש שיח בחוץ לארץ נגד העלייה או בגנותה של ארץ ישראל או של מדינת ישראל, אומר רבי נחמן, זה פסיכולוגית, רוחנית, אם מישהו רוצה לעלות ארצה, זה הדבר הכי קשה
זה להתמודד דווקא עם זה, דווקא עם האנשים שכל הזמן מדברים דברים רעים, לא עלינו על ארץ ישראל, לא על מדינה ישראל, זה באמת דבר קשה שהמינת לעלות צריכים להתגבר על זה. יש בזה עדיין לצערנו לא משמעות. אוקיי, אני חוזר מהשילוח, נשארים פה במדבר, קצת יותר מאוחר, ואחר כך נחזור עוד פעם קצת למעפילים. המאה השילוח בפרשת מעשה מדבר על הממבט מסעות של עם ישראל, התחנות שלנו במדבר, ובחסידות יש, כבר מהבעל שם טוב, יש רעיון שכל הממבט תחנות האלו הם קיימים בכל אחד ואחד, בכל אדם ואדם בחיים הפרטיים שלו, בוודאי ובוודאי בכל מקום שברשימה יש משמעות למקום הזה, איפה שעם ישראל עצרו, עצר במדבר, ויש גם משמעות בשמות, לשמות של המקומות. יש באחד מהספרים של סלונים, של חסידות סלונים היותר המוקדמים, יש באמת רשימה של כל המם בית שמות של המקומות ודרשה על כל שם ושם. אנחנו נסתכל פה רק בשניים מהם. מספר 6. ניסו מהר שפר, יחנו בחרדה. אוקיי? הלכנו מהר שפר, מגיעים לחרדה. חרדה, יש לו משמעות של, של, של להיות חרד, של להיות בפחד. הוא מסביר, כי על ידי חרדה שיהיה לאדם, טוב לו לחנות ולהיות שב ואל תעשה. כשבן אדם לא יודע מה הוא אמור לעשות באיזשהו מקום, הוא נמצא באיזשהו ספק בחיים שלו, וגם עם ישראל, אז עדיף פשוט לשבת, להיות בפסיביות, שב ואל תעשה, תחכה שתהיה לך בהירות, מה השם רוצה ממך. אז עם ישראל מגיעים לחרדה, זה סימן שצריכים לעצור. זה לא הזמן לזוז. ולמה? הוא אומר, כמו אתה, עכשיו הוא כותב את הסף, הוא כותב את אלו דרשות שהוא נתן באמצע מאה, קצת לפני אמצע מאה ה-19. הוא אומר, כמו אתה, כמו עכשיו, בזמני, שנשבענו, שנשבעו שלא לדחקו את הקץ. יש את הגימל שבועות המפורסמות בסוף מסכת כתובות, ששם משביע את עם ישראל כשיוצאים לגלות, לא למרוד בעמים, לא לעלות כחומה ולא לדחוק את הקץ, כן? לא לנסות לזרז את הגאולה בדרך לא נכונה, וזאת, אז הוא אומר, אנחנו ככה בגלות עכשיו, ככה הוא כותב על דורו באמצע מאה ה-19, אנחנו בגלות ואסור לנו לדחוק את הקץ, אז אנחנו נשארים פה, אנחנו לא יודעים מתי תהיה גאולה, מתי אנחנו אמרים לעלות לארץ ישראל, אז בינתיים אנחנו יושבים פה וממתינים לאיזשהו סימן. מה התחנה הבאה? וייסעו מחרדה ויחנו במקהלות. עכשיו, כשאנחנו שומעים את המילה מקהלות, מקהלה, לשיר, קבוצה של אנשים ששרים ביחד, זה נשמע לנו לגמרי לגמרי שונה מחרדה. כשאני בחרדה, אני לא שר. אני מתקבץ, אני נכנס פנימה, אני מנסה להתגונן, אני מפחד לזוז. כשאני מגיע למקום שאני מתחיל לשיר בקבוצה, שירה קבוצתית, כן, במקהלה, זה כבר סימן של אווירה אחרת לגמרי, כל השתחרר. יש פתאום עוצמה, יש פתאום רצון לזוז, יש פתאום רצון להביע את עצמה וכו'. הוא מסביר, והיינו בעת שהשם יתברך יחפוץ לקבץ אותנו, אז ייתן תקופות בליבם, תקופות במשך זה היינו אומרים תקיפות בליבם, שלא יחרדו, הלוואי שתהיה בקרוב בימינו. כך הוא מסיים, כשהשם יתברך רוצה שנעלה לארץ ישראל, כשהוא רוצה להביא את הקיבוץ הגלויות, זה לא שדווקא יבוא משיח וכן יוביל אותנו על החמור הלבן שלו, אלא מה הוא ייתן לנו סימן, הרגשה בפנים, הרגשה פנימית, בלב שנפסיק להיות חרדים ונדע שזה הזמן להתחיל לעלות, וראינו את זה בתקופה מודרנית של תלמידי הבעל שם טוב, תלמידי הגאון מוילנה, עלייה מתימן, ממורקו, אור החיים וכולי,
דברים של החתם סופר, זה קרה הרבה, בערך באותו זמן, אז הוא מסיים, הלוואי שתהיה בקרוב בימינו, שנצליח באמת, שנרגיש את הדחף הפנימי הזאת, ששם רוצה שנעלה כבר לארץ ישראל, ואז נתחיל באמת לזוז לשם. עכשיו אני עובר לקטע שהוא קצת מסובך, קצת קבלי, אז אני אנסה להסביר, של תלמידו המובהק, שומע שילוח, רבי צדוק הכהן מלובלין, בספרו צדקת הצדיק, שהוא בין הספרים המוקדמים שלו יחסית, פחות או יותר מהתקופה שהוא הכיר את מאיר שילוח, אולי ב-1830, משהו כזה, בערך משהו כזה, קצת יותר מאוחר אולי, והוא אומר ככה, הוא חוזר לנושא של המעפילים והמרגלים. כל מה שהוא מתחיל קודם עם, גמרא מוזרה ממסכת פסחים, כל מה שיאמר בעל הבית עשה, חוץ מצא. כשאתה עורך לבעל הבית נותן לך, אומר לך משהו לעשות, אתה חייב להקשיב לו, אבל מה אם הוא רוצה שתעזוב, אתה לא חייב להקשיב. הוא לא יכול לזרוק אותך מהבית שלו. יכול להגיד לך הרבה מדברים שאתה תעשה ככה, אל תעשה ככה, אבל אם אומר לך לעזוב, אתה לא חייב לצאת. ולא לחינם כתבה תורת עניין המעפילים בפרשת שלח, אשר כבר האמינו בדברי משה. ולמה לא שמעו לו בזה שאמר להם אל תעלו וגומר. המעפילים שרצו לעלות, כשמשה בנו אמר להם בשם השם, שהם הולכים כולם למות במדבר, בזה הם האמינו 100%, ולכן רצו לחזור בתשובה. אפילו רצו להיכנס לארץ. אחרי זה משה אבינו אומר להם, זה לא יצליח, היא לא תצלח, אל תעשו את זה, והם לא האמינו לו. אז מה השתנה? אלא שהם חשבו שזה בכלל חוץ מצא. הם הבינו שהקדוש ברוך הוא במרכאות כפות רוצה לזרוק אותם מארץ ישראל. שבעל הבית אומר להם לצאת, ולזה הם לא, זה לא שהם לא האמינו, הם האמינו שהשם לא רוצים שהם ייכנסו, אבל חשבו שזה לא רציני, שהם יכולים, אם באמת רוצים, הם יכולים להישאר או להיכנס, ולמה הם חשבו כך? ועין בזוהר המליץ כל עניין המרגלים על תורה, והיה העונש שלא ישיגוה. הזוהר כאן עושה השוואה, הקבלה בין ארץ ישראל ובין התורה, ובמשל אנחנו לא יכולים להיכנס לארץ ישראל, בנמשל אנחנו אמורים לא להיכנס לתורה, לא לקבל משהו בסודות התורה. ועל זה הפילו לעלות אף נגד רצון השם יתברך, והם לא קיבלו את זה, הם רצו להיכנס לארץ ישראל, להיכנס לסודות התורה, גם אם השם אומר להם שלא. לא היו מוכנים לקבל את זה. זה נשמע מאוד מאוד מוזר, כן? על זה העפיל ללעוד אף נגד רצון השם יתברך. למה חשבו שזה אפשרי? כמו שאמרו ז"ל, חוצפה מלכותה בלי תאגה. מה זאת חוצפה? אנחנו יודעים, כן? פה אנחנו מקבלים ניתוח קבלי של חוצפה. חוצפה שהוא מילה, כן? בינלאומי, כן? אבל יש לזה עומק. ומלכות בלי תאגה, יש בספירות, הספירה הכי עליונה כתר, הרצון העליון של הקדוש ברוך הוא, והספירה הכי תחתונה מלכות, עולם שלנו ובעצם גם כנסת ישראל, עם ישראל לכל דורותיו, אבל שניהם קשורים לעניין של מלוכה, כתר ומלכות, כתר, אוקיי, אז מה זה חוצפתה? מלכותה בלי תאגה, מלכות בלי תאג, מלכות בלי כתר, מלכות הוא כנסת ישראל, וכתר הוא שורש רצון השם מתברך, זה פחות או יותר מה שהסברתי עכשיו, ורוצה לומר ממשלה מעצמו, בלי רצון הרוצים. כשעם ישראל רוצים לקחת את המושכות לידיים, ולנהל את העניינים, לרוץ קדימה גם בלי הרצון המפורש של הקדוש ברוך הוא, בלי מנהיגותו, או חושבים שזה בכלל אפשרי, זה סוג של מלכות בלי כתר, זה סוג של עם ישראל שרץ קדימה לנהל את העניינים לבד.
והתקרבות כנסת ישראל מעצמם, שאנחנו לוקחים את על עצמנו את היוזמה. כן, נשמע טוב, אבל זה לא עבר, למה לא? והם לא הצליחו בזה, מפני שאכלוה פגה. הם לא הצליחו כי זה היה כמו לאכול פרי בוסר. זה עדיין לא היה פג, זה פרי בוסר, זה לא היה כמו פג שנולד מוקדם. זה לא היה עדיין הזמן שזה יצליח. למה? כמו שאמרו, כמו שחזר אמרו במשנה בסוף מסכת סוטה, משנה מפורסמת מאוד, בעקבות המשיחה חוצפה יסקה. בעקבות המשיח בדיוק בתקופה טרום משיחי, אז יש בעולם הרבה מאוד חוצפה שעובדת. שאז הוא העת לזה. ואז זה באמת הזמן שזה יכול לעבור, שעם ישראל יכולים להתחיל להנהיג, גם בלי הרצון המפורש של השם. למה? הוא אומר, הוא מוסיף, ולעתיד נקבה תסובב גבר ואין כאן מקומו. הוא מביא הפסוק בספר ירמיהו, פסוק משיחי, שבעתיד הנקבה תלך מסביב לגבר, כי היא לכת מסביב למשהו, זה סימן של שאני לוקח שלטון, כן? כמו להסתובב מסביב המזבח, להסתובב מסביב יריחו, כן? כשהכלה הולכת, עושה סיבובים מסביב לחתן, זה לא סימן שהיא פחותה ממנו, כמו שלפעמים יש ביקורת פמיניסטית על הריטואל הזה, על האדרב, זה סימן שהיא בונה את החומה, היא כן, שולטת פה בעניינים, ובעתיד הנקבה שכנסת ישראל, המלכות, תעלה בכוחה יחסית לקדוש ברוך הוא. אוקיי? ולכן בעתיד יעלה מסור הרבה יותר כוח לעשות דברים עצמאיים, אבל בזמן המרגלים זה עוד אלפי שנים מוקדם מדי. לכן אמר להם משה, והיא לא תצלח, זה ציטוט מהפסוק, והיא לא תצלח, נראה שעצה היא, אלא שלא תצלח דווקא. והוא שבכל מקום ברשו זל, היא ולא אחרת. יש דיוק שהמילה היא, זה אבל לא משהו אחר. אז מה משה בן אומר להם? היא לא תצלח. זאת אומרת, זה שאתם עכשיו רוצים להיכנס לארץ ישראל בלי אמירה מפורשת מהשם, לא תצליח, כי זה פגע. זה לא הזמן. אתם יותר מדי קדימה. יש זמן אחר, אבל משתמע מכך מכל לב אתה שומע הן, יש זמן אחר שמצליח. מתי? והיא זמננו זה שהוא עקבי משיחה. זה הזמן שלנו, אומר מי השילוח, הזמן שלנו, זמן של עקבות המשיח, זה הזמן שזה כן יצליח. ולכן ראינו במאה ה-19 ותחילת מאה ה-20, וגם אחר כך את העליות של היהודים בלי משיח, בלי אמירה מפורשת מהקדוש ברוך הוא, פשוט הרגשה פנימית כמו שהמאה השילוח ביקש בקטע הקודם, שאנשים יתחילו להרגיש בתוכם שהגיע הזמן לעלות לארץ ישראל, שהשם מחכה להם פה, וזה באמת מה שקרה, ועם ישראל עשה את זה, כן? גם בלי המנהיגות המפורשת של השם. לסגור את הנושא של המרגלים, קצת אני מביא מרב קוק. רב קוק כשהרב ביפו בתחילת המאה הקודמת, הוציא כל שנה לוח, וכל לוח היה לו פתגם לכל חודש, זה מאוד מאוד יפה, אז על חודש אב, וזה היה נקרא מגד ירחים, בחודש אב, בתופר שיין דלד, 1914 הוא כותב, גילת עם בשביבי אור ישועה, תקומם אשר הרסה בחייה של חינם. האור, השמחה, של הגאולה שרואים שאנשים חוזרים לארץ ישראל ובונים את ארץ ישראל ומפריחים את השממה וכולי, השמחה הזאת זה יהיה התיקון של ההרס שנגרם על ידי הבכי של חינם. אנחנו יודעים שהגמרא ביומא אומרת שאנשים, כתוב בתורה שאנשים בכו, עם ישראל בכו בגלל הדיווח של המרגלים, והשם אמר
בגלל הבכי הזה, הבכי של חינם, אז יום תשעה באב, ליל תשעה באב יהפוך להיות יום של בכי לדורות. אוקיי. אני כבר רואה שהזמן רץ ואני פה ושם מקצר, אם מישהו יוצא אחר כך אני אשמח לשלוח לו את כל המקורות כי לא נספיק את כולם. אני רוצה לקרוא טיפה מקטע של הספר ענק בחסידות ברסלב שנקרא ספר ארץ ישראל. כבר הזכרנו את רבי נחמן מקודם. רבי נחמן כידוע ניסה, הוא לא ניסה, הוא עלה לארץ ישראל ב-1798 ונשאר פה כחצי שנה וחזר לחוץ לארץ, היה הזמן, פה בזמן של מלחמת נפוליאון, היה גם בסכנה גדולה, וזה שינה לחלוטין את התודעה שלו, אני תמיד אומר שהוא חזר להיות שליח עלייה, חזר לאמר לאנשים שלו לעלות, חזר והתחיל לתת תורות שונות, הוא ביקש שרק התורה שהוא לימד אחרי שהיה בארץ ישראל שידפיס אותו, וכל מה שהוא אמר לפני שהיה בארץ ישראל לא להדפיס אותו, רק רצה שהתורה שהייתה מושפעת מארץ ישראל, מאווירת ארץ ישראל שמחכים תהיה התורה שלו. אז והרבה מאוד תורה, והרבה מאוד תורה מדבר על ארץ ישראל, והרבה מאוד מהסיפורים שלו, סיפורי מעשיות, אפשר, יש ספר שלם של פירושים של הסיפורים מעשיות, שכל סיפור שלו הוא משל למשהו שקשור לארץ ישראל. סיפורים מדהימים. אז קיבצו הכל ביחד בספר מאוד גדול בשם ספר ארץ ישראל. אני רוצה לקרוא קצת מההקדמה. אגב, רק נזכיר שכידוע, בעל שם טוב הקדוש גם ניסה לעלות לארץ ישראל בתחילת, אולי בערך 1740 ומשהו, משהו כזה, אנחנו יודעים בדיוק, ומכל מיני סיבות היה צריך לחזור, זה נושא גדול בפני עצמו. ספר ארץ ישראל, מספר 9. מי שרוצה להיות איש ישראלי, זה מעניין שרבי נחמן כבר לפני שהיה מדינת ישראל דיבר על איש ישראלי, כי יהודי זה מיהודה, ישראלי זה כן, יעקב, מהצד היותר עליון של יעקב, מישראל, זה נחשב ביטוי מאוד מחמיא. אי אפשר, אלא על ידי ארץ ישראל, זאת אומרת אם אתה רוצה להיות יהודי אמיתי, זה רק בארץ ישראל. קדושת ארץ ישראל מספיק לכולנו, כי כל אחד מישראל, מגדול ועד קטן, יש לו איזה חלק בארץ ישראל. ושם חיינו, שם קדושתנו, שם ביתנו, שם ארצנו, שם אדמותינו, זה מאוד פיוטי כמעט. שם חלקנו, שם גורלנו. ובחוץ לארץ אנחנו גרים כאורח נוטה ללון, מתגולל בחוצות ובשווקים וברחובות, כי אין זה אדמתנו וחלקנו כלל. וכן נקראת חוץ לארץ דווקא, כי בחוץ אנו עומדים. אנחנו פה מדבר בצורה מאוד חזקה על התחושה האקזיסטנציאליסטית הקיומית של יהודי בחוץ לארץ. קצת מזכיר לי דברים שאחר כך קפקה כתב, הוא גם כיוון מושפע מרבי נחמן. אוקיי, ורבי נחמן פה, הם מביאים שהוא היה אומר לאנשים שלו לעלות לארץ ישראל, בהתחלה הם לא הבינו אותו, הם לא הבינו שהוא מדבר באמת שהם בפשטות, ואומר, לא, לא, ארץ ישראל, אותו מקום עם הבתים האלו וכו', זה, אני, I really mean it, go there, אתם צריכים לעלות לארץ ישראל, וכידוע חלק מתלמידיו, ותלמידיו, ודאי, כן, הגיעו לפה, והיה כבר הרבה מאוד שנים, כמאות שנים, קהילה ברסלבית בארץ ישראל. אוקיי, אם הבנים שמחה, ספר נפלא שנכתב בשואה, שיצא לאור ב-1943 בגטו בודפשט, או קצת לפני שהיה רשמית גטו, אבל בבודפשט תחת השלטון של הפשיסטים ההונגרים לפני שהנאצים נכנסו, והרב טייכטל, המחבר שאחר כך נהרג על קידוש השם, שהפך מחסיד מונקאץ' אנטי ציוני לסוג של ציוני, כתב ספר שלם על הנושא של העלייה לארץ ישראל, הוא קרא לשם שלו אם הבנים שמחה, הוא מסביר את השם שלו בהקדמה. הירושלמי מכנה את ארץ ישראל בשם אם די ישראל. אמנו ציון בוכית
ומייללת עלינו ביותנו בגולה. אמא בוכה, איפה הבנים שלי? וממתנת לנו שנשוב לחיקה. אני מדמה, והוא גם, הוא פה נותן משל של משהו שקורה לו אישית, סיפור עם, עם אשתו והבנות שלו בשואה, זה סיפור מדהים, אבל אין לנו זמן להיכנס לזה. הוא אומר, אני מדמה ומתאר לפניי, מהשמחה של אמנו ארץ ישראל בשעת שנשוב כולנו אל חיקה, ועל השמחה הנפלאה הלזו, שתשמח האם עם הבנים, ארץ ישראל אמנו ואנו אמה. דברים מאוד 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 מרגשים, איך שהוא מתאר, והוא לא זכה לצערנו. אגב, יש לנו באוסף שלום עותק של הספר, עם הקדשה בכתב ידו של המחבר, לעוד רב, סיפור בפני עצמו, סיפור הגדול, שאין לנו זמן להיכנס. אוקיי. טוב, אני צריך להתחיל. איפה אני קופץ. מכיוון שהוא מדבר על ארץ ישראל כאימא, אז אני כן אקרא את הקטע הבא של רבי ומורי רב שגר, זה צהל שכתב על זה יום העצמאות, איזה 20 שנה, אולי 15 שנה, על הקדושה שבטבע שבארץ ישראל, זה קצת מקרב אותנו לעכשווי, עכשוויות, כי הוא מתחיל עם אותו דימוי ובונה לו. הוא כותב ככה ב-11, הארץ כאישה, לפעמים כרעיה ולפעמים כאימא, זאת אומרת, ארץ ישראל מופיע בכל מיני דימויים תנכיים וחזליים ובקבלה, גם לא רק כאימא, אלא גם כרעיה, כאישה, כאישה שלי. גם בקבלה ובחסידות הארץ היא השכינה התחתונה, ספירת המלכות, שהיא הרעיה ולפעמים הבת, ולעומת השכינה העליונה שהיא האימא. זאת אומרת, ארץ ישראל, אנחנו עומדים, משתמשים, כן, עובדים עם הדימוי הזה, כי ארץ ישראל כאישה, אבל יש כמה דימויים, תת דימויים, יש ארץ ישראל שהיא האימא שלי, שאני בא ממנה, ואני אחזור אליה, כמו שהיה עם הבנים שמחה, ויש גם ארץ ישראל שאני מאוהב בה, והיא אוהבת בי ברמה יותר, נגיד, יותר אירוטית, יותר שוויונית, לא כאימא שלי, אלא כאישה שלי. ודימוי האימא, מה זה דימוי האימא? היינו דימוי ההכלה, דימוי הרחם שבו אנו נכללים. האימא מעניקה ביטחון ונותנת חסות. אדמת ארץ ישראל היא הרחם של היהודי, שממנו נולד ואליה עתיד לשוב. זה הצד אחד. לארץ אינו רק יחס של אימא, אלא גם של רעיה, אהובה, כמו שאנחנו קוראים בשיר השירים. כן? אהבת הארץ היינו אהבת שיר השירים, מלא בתיאורים ודמיונים של ארץ ישראל. הנוף שופך לשיר, והשיר זה היא התורה שאף היא נקראת שירה. כתבו לכם את השירה הזאת. כשאנחנו הולכים לטייל בטבע בארץ ישראל, אנחנו מרגישים כמו בשבת, את הקדושה הטהורה הזאת, הארץ ישראלי. דווקא בו חש היהודי קדושה. ארץ ישראל הינה המקום היחידי שבו היהודי יכול לחזור ולחוש הרמוניה עם הטבע, היופי וההרמוניה עם הטבע הינם הקדושה. טוב, אני חושב שהדברים מדברים בעד עצמם. אני ממשיך עוד קצת, ורב קוק, ברוד הקודש, פסקה מאוד מאוד מפורסמת, פסקה שעליו אמר בנו רב צבי יהודה, קוק זצל, הכהן קוק, שהרב בחר את השם מדינת ישראל, כשהוא כתב את הפסקה הזאת, שמופיע גם ברוד וגם ברוד הקודש, שנים רבות רבות לפני הקמת המדינה ב-12, מדינה זו היא מדינתנו, מדינת ישראל, יסוד כיסא השם בעולם, האושר יותר עליון. טוב, יש לי, אפשר לעשות משחק דרשה עם יסוד כיסא השם בעולם בקשר לספירות וזה, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אוקיי, אני רוצה להשאיר זמן
אני לא יודע אם יש שאלות בצ'אט או לא, אני אין לי מושג, אם אני, שאלה אם אני ממש, כדאי לי, דורון, לסיים לשיר זמן לשאלות? אולי כדאי, כן. אני אקח את זה על עצמי. אפשר פשוט אחר כך לפתוח מיקרופונים, ולמישהו, אם למישהו יש שאלה, אז יוכלו לשאול. אז אני אדלג על שתי הפסקות של הרב שגר הבאות, אבל לפני שאני קורא את המקור האחרון שהבאתי, שמחזיר אותנו ליום העצמאות, אני רק רוצה כן לציין, ואין זמן להיכנס לזה וזה, ידעתי שאין לי זמן להיכנס לזה, שיש דרשה חסידית אחת שאני מכיר באמת, שהוא מיום העצמאות, קשור ליום העצמאות, ומופס בספר חסידי, בספר עולי יעקב, לרבי יעקב מהוסייתים, שהרבי בתל אביב, באמצע המאה ה-19, אז, והוסייתים זה ענף של רוז'ין, שם היו הרבה יחסית ציוניים, כן? אז רבי יעקב בספר עולי יעקב מודפס דרשה ארוכה משבת פרשת אמור תפשין חט, זאת אומרת כמה שעות או למחרת אחרי שהכרזת המדינה בערב שבת בהי יער תפשין חט, אז באותו לילה או למחרת בסעודה שלישית, אני לא יודע, אולי בתיש, אז רבי יעקב נתן דרשה על הקמת המדינה. אז אני ממליץ לכולם לחפש, זה דבר נפלא, הוא מתחיל לדבר על זה שיש, אנחנו עכשיו באמצע מלחמה גדולה, צריכים באמת להינצל, והוא אחר כך מזכיר את השלוש שבועות שעם ישראל, שהזכרנו אותם, הושבנו לא לחזור לארץ ישראל נגד רצון השם וכו', והוא מסביר למה כולם לא תקפים ואנחנו לא הלכנו נגד השבועות האלו, אוקיי? והוא אומר שמדינת ישראל היא דבר מאוד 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 חשוב, אבל זה עדיין לא הגאולה השלמה, הגאולה השלמה זה כשיבוא משיח, אבל בכל זאת זה דבר מאוד מאוד מרכזי וחשוב, ובסוף הוא, אני אולי אקרא רק את השורה האחרונה, הוא אומר, במה נוכל, הוא מדבר עם החסידים שלו, בבטיש ככה, בסדרה שלישית, במה נוכל להשתתף במלחמה ולעזור לניצחונם? הן כבר עברנו את גיל הגיוס, אנחנו זקנים, אנחנו לא יכולים להתגייס להילחם, אז מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו יכולים לעזור בקדושה ובטהרה ובתשובה שלמה, גדולה תשובה שמקרבת את הגאולה, והוא מדבר בעצם משהו שהוא גם אמר לפני כן, שיש חשיבות מרבה לנסות להשפיע על הכיוון הרוחני של המדינה, להיות יותר, יותר דתית וכו'. אוקיי, לא מפתיע כל כך. בסדר. אוקיי, אז אני רוצה לסיים עם עוד רמז ליום העצמאות מהחסידות. התחלנו עם הרמז של שפת אמת, שאמר לנו שאנחנו מחכים עדיין לחג רבנן שהוא מקביל לחג הפסח, כן? יציאה מהגלות וכניסה לארץ ישראל, ואמרנו שזה על פניו יום העצמאות ממלא את החסר הזה. אז אני מסיים עם משהו אחר, וזה יקרב אותנו גם כן קצת קצת לכיוון חג השבועות, אוקיי? כי אנחנו יודעים שיש הלכה שכל כל חג, לפני החג, 30 יום לפני החג צריכים להתחיל לדרוש, נגיד מיד אחרי פורים מתחילים ללמוד הלכות פסח וכו'. אז אני מצטט פה משולחן ערוך הרב של בעל התניא, רבי שניאור זלמן מלאדי, מספר ההלכה שלו, והוא אומר, חכמים הראשונים תקנו לדרוש ברבים הלכות הרגל 30 יום לפני הרגל, ומחמישה באייר ואילך ידרשו בהלכות עצרת, מכיוון ששבועות חל בו' ניסן, אז צריכים להתחיל 30 יום לפני, יוצא היי אייר, אז הנה עוד אזכור מפורש של היי אייר בספרות החסידית, שהיי אייר זה היום שמתחילים ללמוד הלכות שבועות. עכשיו, על פניו זה דבר טכני, אבל אני קיבלתי מסורת, וזה גם מובא בספרי חסידות, בנתיבות שלום ועוד, שכשאנחנו רואים ש30 יום לפני החג מתחילים ללמוד הלכות החג, זה אומר שזה החג הזה כבר מתחיל לנחות אצלנו, זה לא דבר טכני שאני צריך לדעת את כל הפרטי ההלכות,
זה אומר שכבר האווירה של החג, הקדושה של החג כבר מתחילה לנחות ולהתנוצץ בזמן שאנחנו שם, וזה אומר שבעצם אנחנו צריכים להסתכל ביום העצמאות לא רק כתאריך של הקמת המדינה בפני עצמו, אבל גם אני הייתי אומר כחלק מהתהליך של ספירת העומר, יש תהליך של ספירת העומר מפסח עד שבועות, ואנחנו כאן עולים כמה וכמה תחנות בדרך, כן, שביעי של פסח, יש יום העצמאות, אחר כך פסח שני, ולג בעומר, ואז מגיעים, ויש את ראשי חודש, הערב ראש חודש אייר, אחר כך ראש חודש סיוון, אחר כך וכו'. אז יש לנו משהו פה, שהוא קשור גם לתהליך של ספירת העומר כהכנה לחג השבועות ולמתן תורה. ולכן, אני רוצה להציע, וזה קשור קצת לדברים שברב שגר שדילגתי עליהם, אבל אני רוצה להציע פה שבאמת, יום עצמות וארץ ישראל, כמובן אנחנו עכשיו איך שכולם ראו את זה פה, בהתחלת הגאולה, בראשית צמיחת גאולתנו, לפי דברי רב הרצוג בתפילה לשלום המדינה, איך שתקראו לזה, קורה פה משהו מאוד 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 גדול, וכמובן וכמובן זה משפיע על התורה, יש לנו עכשיו תורת ארץ ישראל, שרב קוק כל כך רצה אותה, תורה שמשלבת יותר ההלכה והאגדה וכו' וכו', אני לא אכנס לזה, אבל אולי צריכים להסתכל גם על יום העצמאות כיום של פריחה תורנית שיש לנו במדינה, שהוא גם משהו שהוא לקראת חג השבועות. אם בחג השבועות אנחנו מקבלים את התורה, וכמובן אנחנו כל שנה רוצים לקבל תורה חדשה, תורה יותר גבוהה, יותר, תורה עם, אורות יותר גבוהים, אז יום העצמאות יכול להיות, וצריך לדעתי חלק מההכנה לעלייה הרוחנית של שבועות. ולכן אני מאחל לכולם, קודם כל, חודש טוב, יום חג העצמאות שמח, וזהו, אני סיימתי ואשמח אם יש שאלות או הערות, אני פה, בבקשה. תודה רבה, הרב דוקטור צבי לשם, המיקרופונים פתוחים. אם למישהו יש שאלה, אפשר פשוט לפתוח את המיקרופון. אני אשמח גם לראות אתכם, כולם. אני רציתי לשאול קצת על המי שילוח, אם אפשר לקבל מי זה היה המי שילוח, בבקשה. מי שילוח, רבי מרדכי יוסף מאישפצה, שנפטר ב-1854, באישפיץ זה עיירה במרכז פולין בערך, אז הוא אדם מרתק מאוד שעליו נכתב המון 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 מחקר, בין הכי מפורסמים בעולם המחקר, הוא היה תלמיד של רבי שמחה בונה מפשיסחה, ואחרי שהוא נפטר, הוא היה תלמיד חבר של רבי מנחם מנדל מקוצק, והיה כ-13 שנים בחצר של קוצק, ובסוף היה ויכוח מאוד גדול שעל זה נכתב, הרבה מאוד, נשתברו הרבה קולמוסים להבין מה בדיוק גרם לזה, ויכוח מאוד גדול, והוא עזב את קוצק והקים החצר של עצמו בעיירה אישפיץ בפולין, והוא הכי מפורסם כי התורה שלו נשמעת לפעמים מאוד מאוד רדיקלית, במובן הזה שהוא על פניו מאמין בדטרמיניזם ופחות מאמין בבחירה חופשית. אחד מהאמירות המפורסמות שלו זה הכל בידי שמיים ואף יראת שמיים, שזה סותר על פניו את דברי חז"ל המפורסמים, חז"ל אומרים הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. אז הוא אומר אף שמיים, הוא אומר שבעצם כל מה שקורה זה רצון השם. מזה הוא מגיע לכמה אמירות מאוד מאוד רדיקליות בקשר לדמויות בתנ״ך שעל פניו הם חטאו, והוא מסביר שהם לא חטאו כי הם הבינו שרצון השם שהם יעשו דברים שהם על פניו נגד ההלכה. עכשיו לפני שכולם נחליט שאנחנו נרוץ בכיוון הזה, אז לאחרונה יצא מאמר מאוד מאוד יפה ומשכנע של, ועל זה כתבו הרבה מאוד חוקרים, לאחרונה פרופסור בנימין בראון מאוניברסיטה העברית כתב על זה מאמר, והוא קרא לזה
theoretical antinomianism, שאין שום מקום במשך שקורא הממוצע אמור לחשוב שהרבי אומר לו ללכת נגד ההלכה, ומי שמפרש את זה ככה באמת משתמש מהשאל כדי לתת לו אפשרות לעשות מה שהוא רוצה, אבל שבאמת אי אפשר לקרוא את זה ככה, זה לא משכנע, אבל זה כמובן שיעור בפני עצמו. זאת אומרת שלפי התפיסה שלו אין בחירה חופשית, או שאני מבינה את זה באופן... זה קצת יותר מורכב, כי גם יש מקומות שהוא אומר שיש בחירה חופשית, אבל לפעמים הבן אדם מגיע למצב שאין לו בחירה חופשית. יכול להיות שהשם ייקח ממנו את הבחירה החופשית, אבל הוא גם אומר שבדרך כלל הבן אדם כן יכול להשתמש בבחירה חופשית. זה יותר גם בדיעבד, כי אחרי שמשהו קורה, אז יש ניסיון... להבין למה זה קרה, כי בדיעבד מרגישים שכן הכל היה רצון השם, או זה לא היה קורה ככה. מי שמפתח את זה מאוד מאוד ובצורה הרבה יותר יסודית ושיטתית, זה תלמידו רב צדק הכהן שלמדנו, כי מאיר שילוח לא כתב ספר, מאיר שילוח יש דרשות שאנשים רשמו אותם, זה לא ספר... פעם הפרופסור אחד, אני מאוד התפלאתי, לא אזכיר את שמו, אמר שלמי השילוח זה רבי ישב במאה ה-19 וכתב ספר ארוך על הדטרמיניזם. זה לא נכון, הוא לא כתב ספר, יש עוד הרבה נושאים שם, אבל זה נושא שעולה שם, זה נושא מאוד מרתק. אבל רב צדק הכהן, שכן כתב עשרות ספרים בעצמו, הוא נותן לזה הרבה יותר... עומק פילוסופי וניתוח השיטתי. באמת, על זה נכתב הרבה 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 מאוד, גם בספרות תורנית וגם בספרות מחקרית, על שניהם. טוב, תודה. שווה שיעור על הנושא הזה. אוקיי, לא אתנגד. תודה. עוד מישהו? אני מייחל לכולם חג יום עצמות שמח, מאוד. תודה רבה לכולם. נזכה להרבה נחת ממדינתנו, כל אחד לפי תפיסתו. תודה רבה. חג שמח, תודה רבה לכם. תודה שהייתם איתנו, תודה רבה לכולם. תודה רבה לכם.